שלום ילדות וילדים, זה אני, פוקסי. מה שלומכם? היום אנחנו נלמד בעברית ובאנגלית על המון חיות שונות מכל רחבי העולם, ואפילו נשמע את הצלילים האמיתיים שלהם. מוכנים? נהדר, בואו נתחיל. כלב, כלב. Dog, dog. שועל, שועל. Fox, fox. חתול, חתול. Cat, cat. ארנב, ארנב. Rabbit, rabbit. קנגורו, קנגורו. Kangaroo, kangaroo. סנאי, סנאי. Squirrel, squirrel. זאב, זאב. Wolf, wolf. אוגר, אוגר. Hamster, hamster. תוכי, תוכי. Parrot, parrot. כבש, כבש. Sheep, sheep. סוס, סוס. Horse, horse. פרה, פרה. Cow, cow. צב ים, צב ים. Sea turtle, sea turtle. זברה, זברה. Zebra, zebra. ברדלס, ברדלס. Cheetah, cheetah. לטאה, לטאה. Lizard, lizard. כל הכבוד, בראבו. עשיתם עבודה מצוינת. אני בטוח שלמדתם המון שמות חדשים של חיות מכל רחבי העולם. עכשיו שלמדתם את שמות החיות, צאו וחקרו את העולם סביבכם ותראו כמה חיות אתם יכולים למצוא. וזכרו, כל חיה היא ייחודית בדרכה שלה,
חשוב מאוד שכולנו נהיה נחמדים לחיות ונכבד אותם ונשמור על הטבע נקי. מקווה שנהנתם ונתראה בפרק הבא. להתראות ילדים, ביי!